לבחור בחיים? אני בחרתי בך. גם טוב. טוב. אורית אורקבי די-ג'יית והילה צבר שהיא מפיקה. הן מרימות את המורל, הן בעצם נשים דתיות שמגיעות לשמח חיילות ונשים שפונו מבתיהם. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומכם? בסדר גמור. משתדלים לשמור על מורל גבוה. כן, ברוך השם. די-ג'יות בתקופה כזאת זה בכלל הגיוני? יהיה די-ג'יי. לא חשוב, שלא תחת. די-ג'יי בתקופה הזו. זהו, כן. קודם כל, לפני הכל אני רוצה להגיד תודה לבורא עולם, כי בלעדיו נראה לי שגם אני וגם היא לא היינו מצליחות להרים את עצמנו ולשמח את עם ישראל בתקופה הזאת, אז קרדיט אליו זה דבר ראשון. והוא שלח אתכם לשמח חיילים וחיילות עם די-ג'יי? קודם כל, הוא נותן את הכוח, כן. זה בלעדיו אנחנו כלום, אין ספק. מה שבעצם גרם לנו זה, אני לפחות זוכרת את עצמי בתחילת המלחמה, כאילו, אתה יודע, כל הכאוס שבמוצאי שבת ראיתי והכל, אמרתי לעצמי ביום ראשון, אין סיכוי, כאילו, אני נופלת עכשיו, ונפלתי. ומה שפשוט עשיתי, זה היה כזה ביום ראשון, לקחתי חיילים ממקום למקום, ואחרי כמה שעות גיליתי שחצי מהחיילים במדינת ישראל, אין להם גרביים, אין להם כאלה. היה מלא חוסר, אני מאמינה שאתם מודעים לזה. אז ככה, אני לא מפורסמת ולא כלום, רשמתי ככה כמה פוסטים קטנים, ועם ישראל אין עליו בעולם, נרתם, ופשוט מצאתי את עצמי עם עוד מלא אנשים שראיתי שעשו את זה בסופרים ככה, קונים לחיילים כל דבר אפשרי שיש, ונסעתי לדרום יום אחרי זה ככה בלי... זה נסעתי ושימחתי את החיילים, וככה משם הבנתי שבעצם הדבר כרגע שיחזיק את העם שלנו, וגם שמענו את זה מהחיילים, זה בעצם הרוח, כי מנסים לשבור לנו פה את הרוח. ממש. ותוך שנייה הרוח יכלה להישבר לנו, כאילו עם כל האסונות רואים את זה, איך הרוח, ושמחת אותם תכף עם המוזיקה הנפלאה הזו. כן, זה באמת אחת התהלוכות שעשינו בראש העין, עשינו כמה תהלוכות בתחילת המלחמה. ככה להרים את המורל בעיר, וזה הרים את המורל ברמה שאני אומרת לך, אנשים בחרו מהתרגשות, ואנחנו בכינו כי הם בחרו, וגם זכיתי להכיר את הילה באותה תקופה. מספרי הילה, מספרי... וגם המפגש עם החיילים. חשוב לי רק להגיד עוד משהו קטן, אותה יש עוד בחור שאיתנו ככה עוזר בהכל, זה אל חנן. חנן התותח. אז הוא גם שותף שלנו, וירום ואח של אל חנן, שחשוב לי להגיד להם תודה רבה. תודה רבה. טוב, הילה, ספרי מה הנקודה בבת שלך, איך את רואה את זה? איך המפגש עם החיילים? מטורף, זה באמת מדהים. כאילו, אתה יושב בבית ואתה אומר, איך אני יכול לעזור? אני לא מהצבא, עשיתי שירות לאומי ולא גייסו אותי, ואני לא אנשי כוחות הביטחון, וכן בא לי לעשות משהו, כן בא לי להשפיע, כן בא לי לשמח, ואני שמעתי שהרב ליאור אנגלמן אמר שהעורף מחזיק את הראש, ואני באמת, באמת מאמינה וחושבת שעם ישראל זה העורף שמחזיק את הראש, שזה באמת כוחות הביטחון והחיילים וכל האנשים שעושים את העבודה באמת קשה, וזה חשוב שאנחנו נרים אותם, ולהרים את עצמנו זה לא פחות חשוב מלהרים אותם, וזה לגמרי חלק מהעניין, וזה ללכת, וזה לשמח, וזה לעשות מה שאפשר. בפועל אתן מגיעות לשטחי כינוס, לבסיסים, לזה? כן, אנחנו ממש נכנסות לבסיסים עצמם, מקבלות אישורים את כל מה שצריך, נכנסות שם לבפנים, מרימות להם, שמות שירים, מסתובבות עם דגלים, צועקות להם, עם ישראל חי. איזה סוג של שירים? כל השירים שהכי מרימים בתקופה הזאת, שעם ישראל חי וחזק. שומעים את זה ברקע. כן, זה עם החיילות נגיד. נכון? זה הסאונד. אתם מגיעות עם עמדה, עם... זהו, אנחנו עושים גם ערבים ככה לרמת המורל עם חיילות, אז כזה בדרך כלל רבנית שאנחנו מצטרפות ועושות את זה בשיתוף פעולה, ואת מרגישה כמה עם ישראל, כי חוץ מהחיילים שאנחנו דואגים להרים להם וגם החיילות, עם ישראל צריך את זה. אני אומרת, אחים זה בכבישים שאנחנו פוגשים אנשים ומרימים להם, וזה פשוט, זה מרגש עד דמעות. אני יכולה להגיד לך גם אותי כל פעם מחדש, כי אני חושבת שזה מה שאנחנו אמורים ללכת איתו, וזה מה שמיוחד גם בעם שלנו, שלמרות כל הנפילות, העם לא נשבר, וכאילו אני זוכרת שבתחילת המלחמה, שבועיים אחרי שיתחיל, ראיתי איזשהו סרטון של אב שקול, שאחרי שהוא מצא את הבן שלו, את הגופה בכל הטבח, הוא פשוט, אני זוכרת שהוא אמר, מה שעם ישראל כרגע צריך, זה פשוט לצאת לרחובות עם דגלים, להרים את המורל, ובדיוק היינו בדרך לשם, וזה כאילו כל כך חיזק את המקום הזה, ובאמת זה הדבר הכי מרגש שאפשר לעשות, ואני אומרת, גם אם אלוהים נתן לנו את הכלים האלה ואת הכוחות האלה,
באמת לקום ולעשות את זה כל פעם מחדש, וכל יום אנחנו בפרויקט אחר. גם עם מפונות, וגם עם לא, אז זהו, אני חושבת שמה שייחודי פה זה שפתאום אנחנו רואות את החיילות. כלומר, גם החיילות צריכות את החיזוק הזה, וזה, יש כאן פרויקט שהוא נשי במהותו. את רואה את הפרצוף הנפול של אנשים, ואת רואה איך אחרי שנייה שאתה מנופף להם דגל ואומר להם, עם ישראל חי ואתה חזק, פתאום תוך שנייה הוא מחייך והוא מואר, וכאילו, זה מטורף וזה משפיע על כולם, ובאמת, גם בא לי להגיד איזה מסר לעם. קדימה, מסר לסיום. כל אחד, באמת, כל אחד יכול לתפוס את החברים שלו, או לתפוס את עצמו, את המשפחה שלו, ולבוא לשמח, אם זה לצאת החוצה ולחלק דברים לחיילים ולאנשים, אם זה אפילו לאפות עוגה ולהביא לשכנה, או הדברים באמת הכי קטנים שיכולים לשמח את העם, זה מטורף וזה משפיע, עם כמה שזה לא נראה ולא מרגיש, זה עושה משהו לאנשים בלב, ובאמת, לכו ותעשו. גם אם אתם חושבים שאין לכם איך להשפיע, יש לכם מלא. אותי שכנעתי. מקסים, תודה רבה, תמשיכו לשמח ולעשות חיל, ובאמת להשתמש בכוח שלכם לדברים טובים, תודה שבאתם. תודה רבה, הבאנו לכם משהו קטן, שאני רוצה לדבר לכם. אנחנו אוהבים את זה. תודה רבה.